על המבנים האלה, המבנים האלה מתקופת המלוכה, כי אנחנו מדברים על תקופת בית דוד, שלמה, יש מחשבה שכאילו לפי הממצאים כאן המצודה הזו היא מצודה מתקופתו של שלמה, כאשר בעצם הישראלית. כן, כן. אתם רואים גם לבני בוץ מיוחדים עם צבעים באמת מיוחדים, הלבנים האלה מתפוררים, אבל שם הם הרבה יותר חזקים, אבל זהו, כאשר אתם יודעים, בית שאן הייתה אחד מערי הנציבות, ביחד עם מגידו ותענך, והביאה למלך 1 חלקי 12 בשביל לקיים אותו. כאן מימיננו סדרה של מקדשים, אתם יכולים ממול לראות את החוליות של המקדש הרומי, אבל פה במרחבים האלה מקדשים מתקופת הברונזה, כאשר אחד המקדשים כאן מזהים אותו עם מקדש השטורת, שבו הניחו את כלי שאול בתקופה בזמן ש גברו, בעצם הפלישתים גברו על שאול, אז החוקרים מייחסים את זה למקדש השטורת, כי כל המקדשים האחרים, חוץ מהמקדש הזה, הם פנויים אחד על השני, הם פונים למזרח, כאשר הם מגיעים למקדש הזה, מקדש השטורת, הוא פונה למערב, ואז המחשבה היא, הפלישתים מגיעים מהמערב, וזו הסיבה שהמפנה שלו, החזית שלו, פונה למערב, והם מייחסים את זה לפלישתים, זה גם מתאים לתקופה. הנה העיר למטה פרוסה, פרוסה לפנינו תצפית נהדרת. אני בדרך כלל מעדיף שמי שלא מכיר את העיר יבוא משער מגידו, ייכנס תוך העיר ואז הוא יעלה ואז הוא ייחשף למראה הזה ויתרשם, מרשים מאוד. בוא אני בכל זאת נעשה איזשהו תיאור קצר. אתם רואים את הקרדו מולנו, הרחוב הראשי שהתהלכנו בו, כאשר הדקומנוס חותך אותו, אתם רואים, תמיד הקרדו יהיה צפון דרום, כאשר בבית שאן הקרדו נחתך, אתם רואים, הוא ממשיך למטה, כאן, יש כאלה בגלל זה יגידו, זה לא קרדו, אבל אוקיי, פשוט הטל, אני מעריך שבעצם הרומאים שבנו פה, היו צריכים להתחשב בכמה אלה, גם הטל שמולם, אבל גם בעצם זרימת המים שזרמה בתוך כל העיר השפיעה על התכנון של העיר ולכן הייתה מזריקה בעצם. כן, הנה אנחנו תכף אנחנו נגיע גם למטה ונראה. רואים, היינו בבית מרחץ, ראינו שם את המזרקה המיוחדת, הנפעון המיוחד בקסראום, רואים פה את הסיגמה, את האגורה שזה המרכז של העיר, הכיכר המרכזית פה במרכז מולנו. משמאל, הטור עמודים הגבוה הזה, שזה בעצם סגר את הבית מרחץ המזרחי, שהבית מרחץ המזרחי הוא מטור העמודים הזה, בעצם עד כמעט עד התיאטרון, כן? כל זה היה בית מרחץ, כאשר הוא נמשך, הפסיקו לחפור אותו, גם מתחת לערימות האבנים האלה, הסלעים למטה. בואו נרד. הלניסטית, השם מתחלף לסקיטופוליס. אז יש כמה דעות מה בדיוק הסיפור, מה זה. אז המחשבה העיקרית היא בעצם שהסקיטים מגיעים להנה, למעשה הם חיילים וטרנים, והם מקימים את העיר הזו וקוראים לה סקיטופוליס, על שם שבאו מסקיטיה, שזה באזור הקפקז. הם מגיעים להנה והם היו לוחמים בצבא הלניסטי, והם מקבלים את המקום הזה כעיר, ואמרתי, הם בונים למעשה בתקופה היוונית בתל איצטבה את העיר, ומאז עד
התקופה הרומית ביזנטית היא נקראת סקיטופוליס, וכשהמוסלמים מגיעים להן הם מחזירים את השם הקודם שלה והם קוראים לה ביסן, אוקיי? בישן, בשנין, כל אלה, בצ'אן, זה ה... כתבי המאירות, קללות. באלף, מאירות, קללות. כן, כן, זה מה שאמרתי, אוקיי, אם זה לא נשמע זה, אז מאירות, כן, מאירה זה קללה. כן, לזה, ברור. יש ספרדי, אפשר יהיה לשמוע את ההבדל בין עין לעין. מאירות, כן, אוקיי. תימני. דקמנוס, מה ההסבר של המילה דקמנוס? דקמנוס, העשר, מה? העשר, כן, להגיד לך מה, לא יודע, אבל זהו, לגיון העשירי, יש כאלה אומרים שבעצם הלגיון העשירי ישב בקצר, זה לא נשמע, קרדיו זה לב, כן, לב, קרדיולוגיה זה בא מהמילה, זה המרכז, מרכז העיר הזה. טוב, אנחנו רואים מולנו נימפאון, אנחנו אולי בחזרה נראה את ה... אבל אני רוצה באמת ש... מפה אנחנו... מה? כן, יש פה את הדגל. מה? קח לי את כל אלה רגע ואז אני זה. אז אתם רואים את הנימפאון, נימפאון של בית שאן באמת מיוחד במינו, כאשר אתם רואים אפסיס, רואים את העמודים, עמודי הגיר האלה, שמי שימצא שם ליד, אז הוא רואה איזה עבודה, ביצור, קוראים לעמודים האלה עמודי נימפאה, כי הם באים מזה, זה השם האדריכלי של זה, שבעצם זה בונה את הנימפאון. עמודים נדירים בארץ ישראל, יחידים במינם, ככה אומרים לנו החוקרים, כאשר הנה אני מחזיק את הנימפאון, שהוא משוחזר של ג'רש, כן? אתם רואים את הזה? כאשר... כן. אתם רואים את הזה? כן. אוקיי. של ג'רש, כאשר אתם רואים את העמודים בנויים מאבנים, אבל פה בבית שאן, אתם רואים כל זה, החלקים האלה, היו מהעמודים המיוחדים, המחורצים האלה, עמודי נימפאה, שזה עבודה פשוט קשה. תחשבו שאת כל זה עשו ב... באזמל ופטיש, ולא ביטרו, כאשר מים זרמו פה באפסיס, אתם רואים, זרמו לתוך התעלה המיוחדת הזו, אחרי זו תעלה משנית קטנה, כן? והמשיכו הלאה. עכשיו, אתם רואים פה את הנימפאון הזה של ג'רש, שגם כנראה בעקבות רעידת אדמה הוא בעצם התמוטט, אבל שחזרו את כולו. גם את פה של בית שאן היה אפשר לעשות, בהמשך אנחנו נראה, נראה את הזה. עמית, אז בואו נראה. מה? מה כמובן? רק מים? מים, א' לשתייה, ב' לנוי, בעצם יותר להראות את העוצמה. פולחני יכול להיות, אבל יותר לנוי ולהראות את העוצמה. אתם יודעים, פה הבניין הנוסף ליד זה המונומנט המרכזי, שזה בניין שבעצם היו, לא יודע אם פולחני, אבל יש, היו מסביב, אתם רואים את הכוכים האלה, מלא פסלים, והוא בעצם מתמוטט כולו. גם הבניין הזה, אנחנו נראה את השרידים שלו בהמשך. מה זה מימין לנימפאון? זה המקדש, אוקיי, מימין לזה, זה המקדש, אוקיי, המקדש הקטן יותר, כאשר למעלה היה המקדש הגדול, האקרופוליס. אתם יודעים, אולי נגיע להנה חזרה ואז אני אספר את זה, אוקיי? אם נספיק. תגיד, מה זה סיגמה שאתה מדבר עליה? לא קלטתי. סיגמה, המבנה הקשתי הזה, שהיינו שם, איפה הבית בושת, ככה הוא נקרא, סיגמה, בגלל המבנה שלו המורגל. אוקיי. אורך בעצם הקרדו המשני, אפשר להגיד, החתוך, ונגיע לגשר, אבל בין לבין אנחנו נעבור בפריטים, אני קורא לזה בית קברות של האדריכלות.
תראו, תתהלכו בין הפריטים האדריכליים האלה, עמודים מסוגים שונים, אפורים, אדומים, קררה, כל מיני פריטים. כל הפריטים האלה אוסף של החפירות מתוך האתר, הביאו אותם להנה, בעצם פינו את הדרכים שיוכלו ללכת הולכי רגל, אחרת בעצם היו לנו על כל הדרכים האלה הריסות שלא היו מאפשרים הליכה. אבל אתם יכולים להתרשם כאן, בואו נראה בהמשך. הנה עמוד נוסף של הנימפאון. תראו מסביב פריטים, הנה הפריטים של הנימפאון, כאן ממולי. אפילו העמידו את האפריזים והארכיטרבים באיזה מבנה שבעצם היה אפשר לשחזר את הנימפאון כמעט בשלמותו. כן, תראו, פריט, אתם יודעים, אולי אני אראה לכם בכל זאת, כן. כשהגעתי להנה, שאלתי את עצמי, למשל, הפריטים האלה שם ממול, אתם רואים באיזה מבנה אלכסוני כזה, מה זה בדיוק הזה? ואז אתה מסתכל על הנימפאון של ג'ראש, ואתה רואה בדיוק את המבנה הזה. מה, משולש כזה, זווית כזו. מה? הנה, כאן, תסתכלו כאן, בזה, אתם רואים את המבנה הזה, בדיוק המבנה שם. העמידו לנו גם הנה, תסתכלו כאן, למעלה, אתם רואים? כאן, באמצע, אתם רואים את המבנה, ובדיוק העמידו לנו את הנימפאון שלנו, של בית שאן כאן, ותראו, בגדול, יכלו לשחזר את זה, כמו של ג'ראש, ואולי הרבה יותר יפה ומפואר, תראו, עם עמודים, עמודי נימפה המיוחדים. מה זה? ולמה לא שחזרו? או, עכשיו... מה זה? לא, לא... זה הנימפאון של ג'ראש. אוקיי, ראינו בתצפית שם את הנימפאון שלנו, של בית שאן, כאשר הנימפאון כולו בעצם הרוז, ואנחנו לא רואים את הפריטים. למטה היו כמה פריטים שהשאירו לנו לראות את הזה, אבל רואים שם את הכותרות, את הארכיטרבים, את האפריזים. כאשר, כאילו אני מצביע על המבנה הזה, כאן, אתם יודעים מה? הנה, בואו אני יעמוד פה ורק... תראו את המבנה הזה של הפריט הזה, שהוא אמצע הנימפאון, אתם רואים אותו כאן, בזה של ג'ראש, כן? אתם רואים את הזווית הזו המיוחדת? הנה, זה נמצא כאן, לידינו יכולים לשחזר. עכשיו יש כאלה יגידו, אוקיי, מה, יש לנו פה אוסף גם של המונומנט המרכזי, גם של הנימפאון, עוד המון המון פריטים, ויכלו בעצם לשחזר, כי בעצם הכל היה נפול למטה ולא הייתה בעיה. אז יש את המתח הזה בין אלה שאומרים, בואו, אנחנו רוצים לראות איך זה היה, נראה, בואו נשחזר את הכל, כי זה באמת לא בעיה, אפילו לא צריך בעצם ליצור את האבנים, את הפריטים האלה, הם קיימים. ויש כאלה בדעה שאתה משאיר כמו שגילית את זה. זהו, תראה לי, אל תעבוד, כי כביכול יש כאלה אומרים, אתה עובד עליי שאתה מראה משהו שאתה משחזר אותו. אבל יש העמודים העמידו בקרדו. כן, אז חלק. אז בבית שאן עשו את זה חלקי, לא שחזרו. למשל בג'ראש, כאילו השחזור הוא כמעט טוטלי, מלא. כאילו את רחוב העמודים שחזרו בצורה מלאה את הנימפאון הזה. ועוד כמה וכמה פריטים. אבל יש גם... שאומרים שלא צריך להוסיף ביטון ודברים כאלה, אבל לא... לא, אבל גם, אומרים, תראה לי כמו שזה, אז השאירו שם, אולי אם נספיק להגיע לשם, אנחנו נראה את הנפילה, אנחנו רואים בעצם את הרעידת האדמה כמו ש... כי אתה, אם אתה בונה את זה חזק מחדש, אתה בעצם לא מצליח לראות איך הייתה רעידת האדמה. אבל עכשיו כמו שזה, השאירו את זה שם, השאירו... כותרת, ארכיטרב, אפריז וקרקוב אחד על השני כמו שהם פולים, אבל פה אספו אותם למבנה. כן, אני אומר, יש כל מיני, אני לא... ופה
בבית שאן עשו את האמצע, יש מקומות שעושים שחזור מלא, יש מקומות ששחזור מינימלי ככה בשביל בכל זאת שאפשר יהיה לראות זה, אבל אתם רואים, הנה כל הפריטים האלה מסביב. אנחנו בדרכנו עכשיו לגשר. פה למטה אנחנו יודעים. כן, כל מה ששיש מיובא, העמודי הניפה האלה הם מאבני גיר, אבל השיש, אמרתי, האדום, האדמדם, הוא מאסואן, הוא ממצרים. האפורים הם מים הכסף מטורקיה. הקרר, מה? גרנית. גרנית, נכון, גרנית, סוג של זה, אנחנו קוראים לזה שיש. ומהקררה מאיטליה, אז הביאו פריטים פה מכל הארץ. דרך אגב, אם אנחנו כבר מדברים על הפריטים האלה, מי שעולה למעלה הגלבוע, מה, איזה רעש? כן. אתם שומע? כן. למה זה? אוקיי. מי שעולה למעלה הגלבוע יכול לראות היום עד היום את המחצבות שמהם הרומאים הביאו את את הלפחות אבני הגיר האלה שחצבו והכינו מהם את הפריטים האדריכליים האלה. אתם יודעים, הבזלת שהוא המרכיב הבסיסי פה, הוא נלקח פה מרמת יששכר, שבעצם נחל חרוד זה כבר הגבול של הבזלת, והגיר, אבן גיר מהגלבוע, כאשר יש מקומות שאתה יכול לזהות מאיפה בדיוק חתכו את רואים את הקשת של של העמוד שהוציאו או שתפריז בצורה ממש מדויקת. אתם יודעים, הם בעצם חצבו את זה שם בגלבוע וגלגלו את זה. יש כאלה יגידו שבעצם ממעלה, בעצם בעלייה הזו למעלה הגלבוע, לגלבוע עצמו, עד עד הסכנה, עד נחל עמל קדום, זה היה מרחק קצר וזה היה בירידה, ומשם בעצם הם השיטו את זה ברפסודות, על גבי רפסודות בתוך נחל עמל קדום עד לבית שאן. אז זה יחסית עבודה יחסית קלה. זה אנחנו הולכים עכשיו בדקומנוס, כאשר השדרת תקלים הזו מדמה בעצם את הרחוב עמודים שנמשך פה. בעצם החור הזה שראינו עם העמוד הבולט? כן, שחור, כן, נכון, היה זה. ופה עוד יחפרו או שפינו את החור? איפה? פה? לא, גם לא יחפרו, כי זה... בוא, תראו, סך הכל חפרו איזה 100 דונם, אנחנו מדברים על 1,500 דונם של כל. יש פה ושם חפירות בדיקה, אבל לא יותר מזה. אבל זה מרחב כזה ענק, אתם רואים, אנחנו מסיירים פה עכשיו כמה שעות ואנחנו לא מצליחים לעשות חלק מהאתר. אז תחשבו שאם זה ממשיכים מהחפירות, אז זה באמת יהיה בלתי אפשרי לסייר פה, צריך יומיים שלוש גם ככה. אז זהו, פה אנחנו עוברים, יש כאלה הצביעו על המחלף הראשון, מחלף ומחלף, כאשר הגיעו משער דמשק, היה אפשרות פה לפנות לכיוון מערב ולעקוף את העיר עצמה, כי הייתה פה דרך שעקפה, ואז ישירות לכיוון מגידו, ומי שרצה להיכנס לעיר נכנס עם הפקקים שהיו בזמנים ההם, ומי שרצה לחסוך את זה בעצם היה לו אפשרות לעקוף את הכניסה לעיר והמשיך לכיוון דמשק ומכאן לכיוון ג'רש, ואם הוא רצה בתוך העיר אז הוא המשיך הלאה ו פנה ויכל גם לכיוון כביש. איך אתם רואים את זה? מה? מה שאתה מתאר. כן, זה הדבר הזה, החלקים האלה, אתם רואים את הזוויות האלה, מצביעים על העניין של המחלף. אתם רואים את הקשת הזו. נגיד לכם באופן מדויק, זה לא, אבל זה החוקרים ככה הם מתארים את זה. מתועד, כי זה מתועד בכתוב? כן, זה מתועד בכתוב שיש פה זה, מחלף. כן. בואו אנחנו ממשיכים ל...
טוב, הירידה פה. בואו נציץ מה...